שלום חברים, בוקר טוב. אנחנו את פתיחת היום היום כאמור נעשה רק דרך הסרטון הזה. הסרטון הזה אמור לתת לכם איזשהו מבט על הסוגיה והסבר של מה שעשינו עד היום. כמו כן, זה גם נותן לכם פתיחה של מה שאנחנו נעשה היום. שימו לב. אני רוצה לעשות מעבר ממש מהיר על מה שאנחנו עשינו עד עכשיו בצורה מסודרת. אני הולך עכשיו לשתף איתכם עכשיו את המסמך הזה. שימו. שאלת הגמרא. השאלה של הגמרא זה הדבר הכי בסיסי שאנחנו חזרנו עליו כמה וכמה פעמים. יש לנו שתי פעולות שנעשות בשיתוף של האדם עם הרוח. אחד, ליבה וליבתו הרוח. במקרה הזה פטור. נכון, אנחנו אמרנו שאם ליבה וליבתה הרוח, במקרה שהאדם היה חייב את הרוח בשביל שהאש תתפשט, האדם יהיה פטור. לעומת זאת, זורה ורוח מסייעתו חייב. אמרנו, זורה בעצם זורק את החיטים באוויר, בשבת, הרוח מעיפה את הקש והגרגירים נופלים למטה, זאת מלאכה בשבת, ולכן בעצם האדם יהיה חייב. אמרנו לכאורה, שתי הפעולות האלה שנעשות בשיתוף של אדם עם הרוח, איך יכול להיות שבאחד פטור והשני חייב? הגמרא נתנה על זה ארבע תשובות. שימו לב, אני מילאתי לכם פה את הטבלה. מי שיש לו איזשהו משהו שם לא, שלא כתוב, שלא ברור לו, עכשיו זה הזמן לעצור את הסרטון, למלא, ולפחות שיהיה לכם את זה, כדי שאחר כך, וזה שם לקראת שבוע הבא, המבדק שאנחנו הולכים לעשות, לפחות שהסיפור הזה יהיה לכם כתוב. שימו לב. יש לנו ארבע תשובות. שימו לב שהדגשתי את האחרונה. עוד רגע אנחנו ניגע בה. נתחיל בראשונה, אביי. אביי אומר ליבה מצד אחד, והרוח ליבתו, ליבתה מצד אחר, כלומר, האדם לא באמת עזר לרוח. נכון, אני עשיתי רוח מפה, הרוח הגיע מכאן, ממילא בעצם זה לא באמת עוזר לאש, ממילא בעצם האדם יהיה פטור. הגיוני, נכון? אם הרוח מגיע מצד אחד, ואדם עושה מצד אחר, הוא לא באמת עוזר, הוא לא באמת עושה נפנה, הוא לא עושה כלום. ממילא אדם יהיה פטור. שימו לב, רבה אומר ליבה כשהרוח הייתה מצויה, ואז פתאום מגיעה רוח שאינה מצויה. מעולה. גם כאן האדם לא מצפה פתאום לרוח, ושלא תהיה מצויה, ולכן באש האדם יהיה פטור. לעומת זאת בזורה, האדם חייב. ברור? מעולה. רבי זיירה אומר, הוא עשה, הגמרא הוא כותב את סמרה צמורה, הוא בעצם עשה משהו כזה. על זה, הוא סוג של עדים כזה על האש, כן? הוא חימם. לחמם לא באמת נקרא להדליק שום דבר, ולכן אין בו באמת ליבוי של האדם, ממילא זה בצירה, זה ליבוי של האדם, זה בעיקר הרוח, טעות, זה בעיקר הרוח, ולכן באש האדם יהיה פטור. יופי. אנחנו עוברים לרב אשי, שאני אגיד לכם בסוד, עליו אנחנו נתמקד היום. רב אשי אומר ככה, רב אשי אומר בשבת מלאכת מחשבת אסרה תורה. מה זה מלאכת מחשבת? היום אנחנו נדבר על זה. בגדול, מלאכת מחשבת, כל הפעולות בשבת צריכות להיות מלאכה שקשורה לחשיבה. אני עכשיו אמרתי לכם משהו שאני יודע שלא נשמע לכם הגיוני בכלל. אבל בסדר שמיום בהמשך היום נדבר על זה. בכל מקרה, בשיטת רב אשי יש הבדל מהותי בין אש לבין שבת. למה הדגשתי את רב אשי? רב אשי שונה מכל ארבעת, מכל שלושת האמורים. כל שלושת האמורים אומרים, לא, רגע, רגע. נזיקין ושבת זה אותו דבר, אבל למה בנזיקין פטור? אז תשמע, במקרה הזה, זה מקרה מאוד מאוד ספציפי. אנחנו נקרא לזה בכל השלושה הראשונים, בכל השלושה שלושה הראשונים, הגמרא מעמידה קימתא. וקימתא, כלומר בעצם האמוראים מעמידים איזשהו, לא, הליבה ורוח, וליבתה הרוח, זה במקרה, וקימתא, במקרה מאוד מאוד ספציפי, מאוד נקודתי, ליבה מצד אחד וליבתה הרוח מצד אחר, רבה, רבי זרה, בעצם כל אחד אומר, אנחנו בעצם, זה רק חלקית. זה רק מדבר על מקרה מאוד מאוד ספציפי. רב אשי אומר, לא. ליבה וליבתו הרוח, שניהם מאותו צד, שניהם עשו רוח חזקה, שניהם לא עדים ולא נעליים, הם עשו כמו שצריך. ועדיין, בנזיקין יהיה פטור, ושבת יהיה חייב, כי יש הבדל אמיתי, מהותי, בנזיקין לבין שבת. אנחנו היום הולכים להתמקד בשורה הזאת.
אנחנו הולכים לנסות להבין מה ההבדל בין נזיקין לבין שבת. זה התפקיד שלנו היום. מה ההבדל בין נזיקין לבין שבת? שימו לב, בעצם אנחנו נראה היום שני ראשונים, רש"י ותוספות. רש"י ותוספות הם שני הראשונים המרכזיים שיש לנו לגמרא. שניהם מנסים להסביר את רב אשי. שניהם בעצם מסבירים מה זה מלאכת מחשבת. אתם תראו שרש"י נותן הגדרה מאוד מרחיבה. כלומר, מלאכת מחשבת זה אמירה מאוד כללית. ואתם תראו שהתוספות נותן הגדרה מאוד מצמצמת. מאוד נקודתית. מאוד דווקא כאן. אתם תראו שיש לכם עכשיו, אני רוצה רק להסביר משהו טכני. אתם תראו עכשיו שלושה מסמכים. המסמך הראשון, יש לו כותרת מאוד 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 רחבה, ליבטה וליבה וליבטה הרוח, עיון. אתם פותחים את המסמך הזה ורק את המסמך הזה. אתם תראו שאתם תעברו בין שיטת רש"י ואחר כך שיטת תוספות. מי שלא מבין את שיטת רש"י בדף המרכזי, יעבור ויפתח את הדף של שיטת רש"י בגוגל דוקס. יש שיטת רש"י. תפתחו את זה ותלמדו את זה. שם הדברים מוסברים בצורה מאוד מאוד מפורשת. אתם תראו ששם יש גם עוד שתי שאלות שתצטרכו לענות עליהן. כלומר, אם פתחתם את הדף הזה, תצטרכו לענות על עוד שתי שאלות. ככה גם בשיטת התוספות. מבחינתי, מי שאומר, אני הצלחתי להבין את רש"י, הצלחתי להבין את התוספות בלי שתי הדפים האלה, זה בסדר גמור, לא צריך לפתוח אותם. מי שלא מצליח להבין ממילא, גם לא יענה כמו שצריך על הדף הראשון, יענה בדף השני. השאלות כמעט זהות, הן באותו רמה, באותו זה, אתם תראו, זה מאוד מאוד, זה מאוד מאוד פשוט. בסוף הדף של העיון, אתם תראו, יש שם קטע של הרמב״ם. הרמב״ם פוסק הלכה. אני חושב שזאת אחת הפעמים הראשונות שאנחנו מתעסקים בפסיקת הלכה. אנחנו רואים שיש פה מחלוקת או דיון, ופתאום הרמב״ם פוסק הלכה. אתם תראו שהרמב״ם יש לו משהו מאוד מוזר. הוא לכאורה מתעלם ממה שהגמרא שלנו אומרת. לכאורה הוא כותב משהו שרק המשנה אמרה, ומתעלם לחלוטין מהדיון שהיה לנו בגמרא. אנחנו, קודם כל אני רוצה שתנסו להגדיר מה זאת אומרת, מה הוא באמת, מה הוא התעלם, מאיזה קטע הוא התעלם בגמרא. ושתיים, אני כתבתי לכם שם איזשהו קטע, זה בונוס, זה אתגר, זה השאלה האחרונה בעמוד. מי שיצליח ממש שפו וקיצור, מרשים ביותר, הקטע האחרון לנסות לענות על השאלה של הרמב״ם. מי שלא יצליח, בכל מקרה אנחנו נענה על זה ביחד, ולא יצטרך להשלים את זה, זה בסדר גמור. סתם משהו מאתגר קצת, לראות אם תצליחו בכל. חברים יקרים, אני יודע, יש היום מזג אוויר קצת דיכאון וגשם, ופתאום הכל נהיה כזה. בכל זאת, חבר'ה, אני מאוד מאוד מקווה שתצליחו לאזור כוחות. היום הדף הוא לא הכי קל בעולם, הוא דף טיפה מורכב. הוא דף שמצריך רגשות מאוד עדינים, ולנסות להבין באמת בדיוק מה ההבדל בין זה לבין זה. אני רוצה שתתאנסו, תשבו, תחשבו על זה, תשקיעו בזה, ב-12:30 אנחנו נפגשים. חברים יקרים, יום טוב לכולם, בוקר טוב והצלחה.